המדרש אומר שהיה אחד שהיה היה, היה לו, הוא היה רוצח. היה רוצח. מה זה רוצח? רוצח אנשים. לוקח סכין, דוקר אנשים. ויום אחד, אותו רוצח, נולדו לו ילדים. נולד לו ילד. ובכל מקום אשר היה הולך, היו אומרים, בן הרוצח הוא. זה הבן של הרוצח. אומרת הגמרא, כך היה גודל כל ימי חייו, כך אומר המדרש. בן הרוצח הוא. ככה קראו פעם גם לאברהם אבינו, בן הנידה. כי אמא שלו, המטלה בת קרנבו, הייתה בנידה שתרח בעליה. כן. וככה חינו אותו קובי, בן הרוצח הוא. הנה הוא בן הרוצח. הנה פלוני, בן הרוצח. לא קראו לו בשם. לא קראו בשמו. אומר המדרש, לא בשמו קראו, אלא בן הרוצח הוא היה שמו. ככה קראו לו, בן הרוצח. גדל, הילד הגיע לאיזה גיל? גדל. אומרת הגמרא, אומר המדרש, בא עם אחד לרב, מי נותן פתרונות בחיים האלה? מי יש לו חוכמת חיים? יש אחד חכם בלבנות כביש, יש אחד חכם בלבנות מכונה, יש אחד חכם בגלל שהוא עבר כל כך הרבה מניסיון, ויש אחד חכם שהוא רואה קדימה. זה נקרא ניסיון חיים, זה תורה. אומרת הגמרא, בא לרב. תמיד בסוף באים לרב. בא לרב, אמר לו רבנו, אין חיי, אין לי חיים. אני מתענה מכאבים. אמר לו, למה הבן שלי צדיק שלי? למה? אמר לו, בכל מקום אשר הולך אני, בן הרוצח הוא שמי. כל מקום שאני הולך אומרים, בן הרוצח הוא. נתנו לי שם, כינוי. בן של רוצח. אמר לו, וכי אביך עשה כן? ככה אבא שלך עשה, רצח? אמר לו, עשה כן אבי. אבל אבי זה לא אני, אני זה לא אבא שלי. מה אני אשם שאבא שלי עשה? מה אני אשם? מה אני אמרתי לאבא שלי להרוג? מה אני אמרתי לאבא שלי לרצוח? מה אני אשם? אמר לו, צדק ואמת עמך בני. אתה צודק, מה אתה אשם? אמר לו, רבי, אמור נא לי, מה אעשה? ולא יהיה שמי בן הרוצח הוא. תגיד לי מה לעשות, שיותר לא יקראו לי בן הרוצח. אמר לו, בני, כשם שקנה אביך את שמו על פי מעשיו, כך קנה אתה גם את שמך על פי מעשיך. אבא שלך קנה את השם הזה על פי המעשים שהוא עשה. עכשיו אתה תעשה ההפך מאבא שלך, וכך ייקרא שמך. מיד אומר המדרש, יצא והיה מציל נפשות. כל בן אדם שצריך עזרה, מציל אותו. כל בן אדם שהיה זקוק לעזרה, נותן לו עזר. כל בן אדם שהולכים עכשיו לעשות לו רע, היה מציל אותו. היה מגן עליו, היה מרים אותו, היה מושך אותו משאול תחתיות, היה שומע את כל הבוכים, היה הולך משתים לחסרים. אומרת הגמרא, עד שנהיה שמו, מציל נפשות הוא. אומרת הגמרא, לאיך? אומר על פי מעשיך, כך שמך, כך שמך. עד כדי מה? עד כדי שאומרת הגמרא שהיו אומרים, תיקן את שם אביו, שטוב שבא אביו לעולם, שהוציא בעל חסד כמו זה. עד אותו זמן, מה עשו קובי? קיללו אותו, קינו אותו בשם גנאי. אחרי שהוא תיקן ועשה טוב, מה אמרו? תודה לאבא הזה שמזרו יצא כזה, שעושה טוב בעולם. מפה מה אתה לומד, אומר המדרש? שילד יכול לתקן אפילו את הפגם הכי גדול של ההורים. איך? תעשה ההפך מהטעות שהם עשו. הם חטאו, אתה תתקן. הם פשעו, אתה תעשה את הציווי של השם. הם הלכו באיסור, אתה תעשה ביתר. הם הלכו בחס שלום בתומה, אתה תעשה בקדושה. ובכך אפילו לא רק שמך יתוקן, אלא אפילו שם אביך. זה הזכות של להיות כיבוד הורים של ילד לאחר מותם של ההורים.